אני הצבתי תרגומי אופרה מול מראה, אחת מהמראות האפשריות, שהיא... לא שומעים? המראה היא תורת הסקופוס. תורת הסקופוס היא גישה פונקציונלית לחקר התרגום, שמתמקדת במטרה, היא עוזבת את ההשוואה של המקור והתרגום, והיא מתמקדת במטרה. אבל כדי ממש להצליח ליצור איזושהי השוואה, אני נאלצתי לעבור מעבר למראה וליצור מתודולוגיה כדי לבדוק את הדבר הזה. קודם כל אופרה, המילה אופרה היא ריבוי של המילה אופוס. אופוס זה עבודה, באופרה יש יצירות רבות, שירים, אריות, אנסמבלים וכו' וכו'. המבנה המתודולוגי, איך עושים? אוקיי, סקופוס זה המטרה. המבנה המתודולוגי הוא, קודם כל התמקדתי באופרה אחת, דון ג'ובאני, כדי לא להתפזר יותר מדי. הייתי צריכה קודם כל לבחור קטעים מתוך האופרה. הקריטריון שהנחה אותי לבחור את הקטעים הם היו המאפיינים של האופרה. חיפשתי קטעים שיהיו בהם כמה שיותר מאפיינים, לאפיין את האופרה. אחר כך בחרתי תוצרי תרגום, והקריטריון לזה היו סקופוסים. סקופוסים זה המטרות. הייתי צריכה ליצור רשימה של סקופוסים. הגעתי למסקנה שסקופוס יש לו שני פנים. האחד זה המטרה, ומצד השני זה הממשק. דוגמה טובה לזה זה הכתוביות, שהכתוביות הן לא המטרה שלשמה נעשה התרגום, אבל ההחלטה לתרגם לכתוביות היא נעשית לפני שהם מתחילים בכלל לתרגם, והכתוביות משפיעות על התרגום עצמו. אז מרכיבי הניתוח היו סקופוסים מצד אחד, מאפיינים מצד שני. הסקופוסים כללו מטרה וממשק. מטרה יכולה להיות מוצהרת על ידי המתרגם או משתמעת מעצם השימוש שנעשה בתרגום. המאפיינים בעיקר היו פתרונות תרגום גלובלי, שהם כללו תרגום מילה במילה, שבאנגלית זה נקרא קריב. זה משמש בעיקר כדי ללמוד, בשביל מבצעים, ללמוד איך לשיר את האופרה, להבין מה הם שרים, איך לבטא. תרגום בפרוזה, תרגום בשירה, ותרגום צמוד מוזיקה שהוא תרגום של הטקסט בשירה, ובנוסף הוא חייב להתאים למוזיקה, למשקל, למפעם, להתאמות, לכל הדברים האחרים. מאפיינים פרטקסטואליים זה בעיקר העימוד, סימון גרפי של חזרות ובו זמניות, ויצרתי טבלאות שהם בתוכם אפשר להכניס את כל הנתונים וליצור את הניתוח. הרשימה של הסקופוסים היו בעיקר למידה, מה שסיפרתי לכם על מבצעים שצריכים ללמוד, הוראה באוניברסיטאות, בקורסים, בכל מיני מקומות, מעקב, זאת אומרת זה עבור הקהל, מעקב אחר מה מתרחש על הבמה או בסרט, וביצוע זה ביצוע של האופרה בשפת היעד. למשל, באופרה הישראלית מעלים אופרות לילדים בעברית, אז צריך לתרגם אותם כך שיתאימו לביצוע. אלה המאפיינים, פתרונות גלובליים, העברה בתרגום של החזרות,
מאפייני מחזאות, מאפייני היקף יחידת התרגום וכולי. ואלה המאפיינים הפרטקסטואליים. והכנתי עוד טבלה שהיא כוללת ההיבט הרב תחומיות של האופרה. האופרה יש בה מוזיקה, תיאטרון, שירה, לעתים יש בה גם בלט ועוד דברים, ובדקתי גם עד כמה מועברים בתרגום המאפיינים האלה. זאת הטבלה הראשית. היא לכל תוצר תרגום בדקתי את הסקופוסים, את מטרת התרגום, אם היא הייתה מוצהרת או משתמעת, מה היה הממשק. הממשקים הם כללו דפוס על גבי נייר, ביצוע מוקלט, טקסט במרשתת, אינטרנט, כתוביות תחתיות או עיליות או ביצוע חי בשפת היד. והקליטה היא העיניים, האוזניים או שילוב שלהם. פתרונות התרגום, בדקתי לעתים היו גם יותר מכמה פתרונות תרגום, אבל בדרך כלל אפשר היה לדעת אם זה פרוזה או שירה או צמוד מוזיקה או מילה במילה. זה דוגמה אחת הדוגמאות, זה תרגום מילה במילה. ממש רואים שהעימוד הוא שורה מתחת לשורה, יש את האיטלקית, מתחת לזה תרגום מילולי ממש של האנגלית, ובאמצע יש את בשפה פונטית, איך לבטא את זה. זה דוגמה של אנסמבל מסוים. בקטע העליון זה דוגמה של מתרגם שהיה חשוב לו לסמן. כל פעם שיש חזרות זה מסומן בשורה מתחת, כאשר שלושת האנשים האלה שרים יחד, זה מסומן במסגרת, להראות שיש פה בו זמניות. לעומת זאת, הקטע שמתחת זה תרגום מתוך איזושהי חוברת שנמכרה באכסדרה של האופרה. אין פה שום חזרה, אין פה שום סימון של בו זמניות. זו דוגמה של כתוביות. בהרבה מקרים, למשל איפה שכתוב 9 כפול פעמים 9 מינוס, זאת אומרת 9 שורות שקיימות בטקסט המקורי ואין להם אף זכר בתרגום. הדוגמה שבתחתית היא דוגמה של תרגום עילי, כתוביות עיליות שמוקרנות באופרה, ופה המתרגם היה חשוב לו לציין כשיש בו זמניות הוא נותן קו כזה שמראה מי מדבר. הסולמית מראה שזה שורה חדשה, שקופית חדשה, וזאת דוגמה של תרגום צמוד מוזיקה שהוא כמובן מתחת לתווים. במקרה הזה זה תרגום שאין לו אפילו את המקור, יש פה רק את התרגום בצרפתית. זה דוגמה של הטבלה ממולאת עם כל הניתוח. בסופו של דבר המסקנות, אחרי שמילאתי את כל הטבלאות והצלבתי ביניהם, יצרתי איזשהו ציר דמיוני שמבטא את היקף האתגרים התרגומיים. ואפשר לראות שמילה במילה זה הכי פחות אתגרים, תרגום צמוד מוזיקה יש בו הכי הרבה אתגרים, באמצע יש את הפרוזה והשירה. אחר כך לקחתי את המטרות העיקריות ובדקתי כמה דוגמאות יוחסה להם המטרה הזאת. למשל, דוגמה ב'1 יוחסה, היא הצהירה, זה היה אתר אינטרנט שהוא מצהיר על עצמו כאתר שמתאים ללמידה. דוגמה ב'2 היא הצהירה על עצמה שהיא מתאימה גם ללמידה וגם למעקב. דוגמה א6 היא הצהירה על עצמה שהיא מתאימה להכל, ולכן ניטרלתי אותה אחר כך מהניתוח. וזה בסופו של דבר
הצבתי על אותו ציר את המטרות, הסקופוסים, ואני מקווה שאפשר להשתמש במסקנות האלה כדי להגיע להחלטות תרגומיות טובות יותר. רציתי להראות לכם גם קטע, אבל אין זמן.